אם אתה מבין שהתפילה מטרתה בקשה מאת הבורא, אז אתה מודד האם התפילה הצליחה או לא בזה שקיבלת או לא קיבלת מה שביקשת. התפללתי, כי ביקשתי סימן שהבורא הסכים ממה שאני נותן. זה, והתפילה עשתה פה את מה שהיא צריכה. אם לא, אז התפילה לא פעלה. לפי ההבנה שלנו, שתפילה עניינה שינוי הרצון שלנו, התרוממות הרצונות והמוסר שלנו, תפילה פועלת פעולתה בעצם זה שהתפללת. בלי קשר לשאלה האם הבורא גם נתן את מה שביקשת. המדד של הצלחה של תפילה זה לא האם הדברים ניכרים במציאות כמו שאתה ביקשת. המדד של הצלחה בתפילה זה שאתה מתפלל עכשיו השיב השופטנו כבראשונה, גם אם השופטים, לא, השופטים בסוף ישובו לעם ישראל, אבל בדור שלך השופטים לא שבו לעם ישראל. אז מה הועילה התפילה? התפילה הועילה בשני דברים. א', שלעתיד לבוא, אתה הוספת פה מהלך של תפילות שבסוף ישיב גם את שופטי עם ישראל. ב', שעכשיו, בשנייה הזו, יש יהודי נוסף שיותר מחובר אל השבת המשפט בישראל. זה הרווח של התפילה. וזה שהשיב השופטנו ישיבו בדור שלנו עוד 10 דורות, עוד 1,000 דורות, זה ניתן לבורא להחליט. תפילה לא חייבת לענות במיידי. ואם נרצה להיות יותר חריפים, רוב התפילות לא נענות במיידי. גם התפילות האישיות שלנו וגם התפילות של עם ישראל. האובססיה הנפשית הזו, שאם מתפללים, אז הדברים צריכים לענות מיד, זה משהו שפעם אחרי פעם אנשים רואים שזה לא עובד ככה במציאות. ואז אחת מהשניים, או שהם מתייאשים מהתפילה, לצערנו זה ה... או שיוצרים לסוג של הדחקה. משיכים וזה... זה שעכשיו מיליוני יהודים מתפללים להשבת הנערים, זה כשלעצמו התעלות העולם. האם הדברים יופיעו במיידי? אנחנו לא יודעים. בעזרת השם, כולם מתפללים שזה יקרה. אבל גם יכול להיות שלא. כל תפילה פועלת את פעולתה. כתוב, אין תפילה שב הריקם. הקדוש הוא עוצר אותה בנודו, שם אותו בסקו. כל תפילה ותפילה היא מרוממת את המציאות, גורמת עכשיו לעם ישראל ללכת ולהתעלות. איך הקדוש הוא יתרגם את זה בסופו של דבר למשהו מעשי? זה לא בידיים שלנו. הדברים האלה הם לא רק קשורים לתפילה, הם קשורים לעמדה נפשית שאני לפחות מנסה בכל מקום אפשרי להסביר, מה שאני לפחות ידי מסגת. ההתמכרות הזו לתוצאות, לראות דברים שזה קורה בשטח, ולא לתהליך, זה האתגר הרוחני הגדול ביותר היום. העולם הרוחני, העולם התרבותי שאנחנו מתמודדים איתו היום, מי שמחפש תוצאות בשטח, הוא פעם אחרי פעם מקבל מפח נפש. אנחנו נמצאים בתהליכים היסטוריים רוחניים שיכולים להימשך מאות ואלפי שנים. ודברים שאנחנו בונים עכשיו, אנחנו לא תמיד נראה את התוצאות שלהם היום. חייל שנהרג במלחמה, הוא ברמה האישית לא הראה את התוצאות בעולם הזה. בחשבון הנצח הוא בנה משהו בעם ישראל. זה שאנחנו לומדים תורה, מתפללים, עומדים מול אתגרים, בונים דברים ולפעמים נחרבים במציאות. בנינו את גוש קטיף, הוא נחרב. מה זה אומר? שזה לא היה צריך לבנות אותו, שזה היה לשווא. זה פעל את פעולתו בעולם, והקדוש ברוך הוא בתוך סיבובי הסיבות הגיע עשה את זה שעכשיו זה יחרב, אבל אותם תפילות, אותם כוחות, אותם נפשות שמסרו את נפשם על הדבר הזה, הם נתנו את פעולתם בעולם בעצם זה שהם עשו את בזה שהם עשו את זה, הם רוממו את המציאות. וזה ייתן את פעולתו בחשבון הנצח, בדור שלנו או בעוד אלפי דורות. זה העמדה הנפשית לעניות דעתי שצריך הכי היום לטפח. עמדה נפשית של עמידות, לא של משהו שכל הזמן מחפש פידבקים מהשטח. מי שמחפש פידבקים מהשטח במציאות היום, הוא לא יקבל אותם. הוא לא יקבל אותם. הוא כל הזמן לא יבין, אני משקיע והנה זה לא קורה. אתה משקיע משהו אמיתי. איך אנחנו יודעים שהוא אמיתי? מתוך תורה, מתוך הבנה, מתוך כל הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להבין מה אמת ומה לא. אתה עושה את מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אתה מתפלל למה שהקדוש ברוך הוא אמר. מה השם יעשה?
השם יעשה הטוב בעיניו. מה שאנחנו עומדים מולנו בשבוע האחרון, זה מציאות שהיא סימפטום למשהו רחב יותר, אבל גם ברמה הנקודתית. בניגוד חלילה למקרים של פיגועים, ששם יש כאב אדיר, אבל אחרי שהכאב נגמר, אתה יודע שזה כבר מציאות, ועכשיו אתה מנסה להשלים איתה, אנחנו נמצאים עכשיו מול מציאות שהיא בחוסר ודאות. והחוסר ודאות הזה יכול להימשך זמן רב. מי שכל העמדה הנפשית הרוחנית שלו בנויה על התניה מעת הבורא, שהדברים יופיעו כאן ועכשיו, הוא לא בשל להתמודות זו. ואנשים, תראים, אז מנסים לחפש כל מיני הסברים מה בכל זאת קורה עכשיו. עכשיו, בשבוע האחרון המון המון דיברו על הרוח הגדולה שקורה בעם ישראל, וכולם מתאחדים וכולי. זה ודאי נכון ונפלא. אבל אני חייב להוסיף את המשפט הזה. זה גם יכול להשתנות. ולדעתי, מי שגם מבין קצת בהבנה התרבותית של עם ישראל, זה כבר עכשיו משתנה. לצערנו, חלקים גדולים מעם ישראל, מה שנקרא, זה כבר פחות ופחות מעניין אותם. וככל שחלילה, אם הדבר הזה יימשך לאורך זמן, זה עוד יותר יכול לתפוס כיוון כזה. צריך להיות מוכנים גם לזה. מי שבנוי רק עכשיו על התפילה, מה, הנה זה עכשיו מרומם ואיזה יופי. תוני, יכול להיות שאתה תתפלל ולא תראה פה תוצאות של התרוממות של עם ישראל כעת חיה. יכול להיות שגם לא חלילה תראה גם את התוצאות של מה שאנחנו מתפעלים עליו, שהנערים ישובו עכשיו. לא לתת את עבודת השם בהצניה אל פידבק, אל משובים מהמציאות. אנחנו מתפללים ועצם התפילה פועלת. זה הרעיון. עצם התפילה פועלת. וכל תפילה כזו היא מוסיפה במציאות בעצם זה שהתפללו אותה. כך זה ביחס למקרה שלנו, וככה זה גם ביחס למקרים אישיים שאדם מתפלל, וכך זה ודאי משברים עוד נוספים שמצפים לנו. המציאות התרבותית והרוחנית שאנחנו עומדים מולה בדורות הללו, זה משהו שרק הולך ומחריף מרגע לרגע. הסיבוכים, המורכבות, הקשיים, ההתרסקויות. מי שנמצא בעמדה נפשית שהוא כל הזמן מחפש לראות את התוצאה במיידי, שזה מצליח וזה טוב, הוא לצערי חושבני שהוא פעם אחרי פעם הוא יהיה במפח נפש. הוא לא במקום הנכון. עבודת השם היום זה לעבוד לשמה. פעם זה היה צ'ופר, זה היה מדרגה של חסידות. היום זה מדרגה שנדרשת מכל אחד, לעבוד לשמה. מי שלא עובד לשמה והוא מחפש שעבודת השם תיתן לו משוב מיידי של הצלחה, זה לא, עד מעט, כמובן יכולים להיות דברים כאלה, אבל זה הרבה פעמים לא יהיה ככה. וזה לדעתי רק הולך ונהיה עוד יותר ויותר לכיוון הזה. אנחנו מתפללים על הנערים הללו שישוב בעזרת השם לביתם. מה אנחנו מתפללים? שישוב, מה שאמרנו עכשיו, בעזרת השם. אנחנו מרומים את הרצון שלנו, אנחנו אומרים פרקי תהילים. אגב, שימו לב שפרקי תהילים, בניגוד אולי לתפילות אחרות, יש אפשרות גם לנו להרגיש את הקשר האישי. פרקי תהילים, גם שאנחנו אומרים לדוד בבוכו מפני אבשלום בנו, אנחנו מזדהים עם המצוקה של דוד. וזה, אבל לזה שאנחנו משתמשים עכשיו במילים של דוד, שהוא מדבר שם על שם השם וכולי, זה כבר הופך את המצוקה למשהו יותר גדול ורחב. אנחנו אומרים פרקי תהילים. מזכירים את שמותם שנערים, מתפעלים עם שמותם, זה יכול להימשך זמן רב. יכול להימשך, מי יודע, עד כמה, ויכול להיות. שהסוף לא יהיה טוב בצורה שאנחנו חושבים שהטוב מופיע בעולם. מאוד יכול להיות דבר כזה. צריך לדעת שזה טוב שהקדוש ברוך הוא חושב שיופיע בעולם. אמרה את זה יפה, אמו של אחד מהחטופים, רחל פרנקל, הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלנו, צריך להיכנס לראש הזה. זה לא בא לרפות את האדם להתפלל, אלא הפוך, לפתוח אותו לתפילה עוד יותר גדולה, תפילה לשמה. גם אם הסיפור הזה חלילה לא ייגמר טוב, וגם אם חלילה הוא יימשך בחוסר ודאות של זמן רב,
כל זה לא משנה, שכל התפילות שאנחנו עושים עכשיו, הם מרוממים כל הזמן את המציאות. בין אם אנחנו רואים את זה באופן גלוי, כמו שברוך השם ראינו לפעמים את זה השבוע, וגם אם לא נראה את זה באופן גלוי, כמו שאני חושש שזה ילך ככל שהימים יעברו, ככה זה גם יהיה. זה פועל כולתו. אנחנו מתפללים, והשם יעשה הטוב בעיניו.